מה זה? שימי לי את זה בתיק של איזה כיף לכם שהגעתם עם אוטו. הסדרן שלך, אתה מבינה? בוא סבא לפה. אתה איתו פה, בוא. אתה רואה שיש פה מדרגה קטנה? שלום סבא. כן. שלום סבא, תכף. רגע, זה צריך להעליף לך. מוצא קדימה עם הרגל הימנית. יופי. עכשיו ראית? תוריד רגע. רגע, עוד אחת. זהו, איפה סבא יושב? סבא יושב כאן, מה שלומך? תשיב אותו. מזל טוב, סבא, יש לך עוד מין. וואו, מיין, כמה אתה? אבא לב, תקציב בשמאל. תמות פה?
פתח לו את הפס. יוסי, אני שם צריך לראות אותי, כי כבר כבר. היא מסרגה את זה עכשיו באוטובוס. לא, אני שם להחליף איתה. נראה, היא רק תיזהר עם הרגליים ואתה תן לו ואיתה. נראה, תיזהר, תיזהר, תיזהר. תוריד את ברוך הבא, ברוך הבא. איפה? בוא שב ליד אמא. צד? צד אור. ברוך הבא, ברוך הנימה ללשמונה. אשרי, תמחה ארוצרי, אשכוח, אצריך. תמחה ארוצריך. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה הכיסא של אליהו נביא את החולות לשועת לך כבית אדוני. סיברתי לשועת לך על המצוותיך עשיתי. אליהו מלך הבריתי נשוחה לפניך עמוד עמידים וסמכן סיברתי לשועת לך אדוני. סעס אנוכי אמירותיה כמוצא שלל רב. שלום רב לו ותורתי רב למו מרשול. אשרי תדחו ותקרב ישכון חצריך. נשבע בטוב ביתך כדוש לך לך. בסנדקאות הסבא רב דובי.
וציוונו להכניסו לבריתו של אברהם אבינו. אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שם ויתו דבר צילה לאלף דור
שקראת אדם נשמעתו ליצחק, ועמדי יעקב לכל בישראל בריא תודה, ונאמר ויאמר אברהם יצחק בנו בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. שילה בן יאיר אפרל, זה הקטן גדול יהיה, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה וחופה ומעשים טובים. עלינו לשבח לאדון אדון. ברכות. כן, בכבוד. אמן. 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 אמן.
משלב א' הבא, אתה עוד לא עבר את זה. מנחה, אמור, יאללה, אתה חזם. מה אין עדיין פה? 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 אין, היום צלם אותי בכלל. מה?